כי חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא גוזר גזרות על עם ישראל, הדרך של הקדוש ברוך הוא זה לגלות לצדיקים את הכתרוג. לגלות, מה אומרים עלינו? הצדיקים יודעים מה אומרים עלינו, מה אומרים עלינו למעלה. וזה הרבה סיפורים שידועים מרבנו הארי הקדוש, מרבי שמעון בר יוחאי, מהבעל שם טוב ועוד צדיקים, שהיו מגלים להם מה מקטרגים עלינו, והם צריכים לבטל את זה. גם במגילה, אנחנו רואים, המדרש אומר, אליהו הנביא בא וסיפר את כל זה למרדכי, הוא אמר לו, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה בשער המלך, והסתם שכתוב במגילה המלך, זה מרמז גם על הקדוש ברוך הוא, פירוש הדבר, ומרדכי יודע כל אשר נעשה בשער הקדוש ברוך הוא. מה זה שער המלך, שער הקדוש ברוך הוא? בית דין של מעלה. אליהו הנביא בא וגילה את זה למרדכי. מרדכי הוא היה הצדיק שבאותו הדור. מרדכי מבין שצריך לבטל את הכתרוג של המלאק. ופה מרדכי שידע את כל אשר נעשה, ידע את כל הכתרוג, את כל מהלך הכתרוג של המן והשר שלו, שזה הסמך מם למעלה, הוא יודע שצריך לבטל את זה. איך מבטלים כזה כתרוג? מצוות, אומר רבני שכר ורבי צדוק ועוד מפרשים, אומרים נקודה מאוד עמוקה. לבטל את הכתרוג לא יעזור, לא המצוות שלנו וגם לא התפילות שלנו. התפילות שלנו לא יעזרו בזה. מה, איך מבטלים כזה כתרוג? אומר רבני שכר, כזה כתרוג מבטלים על ידי עבירה לשמה. מה זה עבירה לשמה? לעשות עבירות כאלה שיוכיחו לבית דין של מעלה, לפני הקדוש ברוך הוא. מה הסמך מהם אומר? שהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים, אז הצדיקים יודעים לעשות כזה מין מהלך, שלא רק המצוות שלנו לשם שמיים, אפילו העבירות שלנו זה לשם שמיים. וזה נקרא ביטול קליפת המלאק. וזה צריך להבין מה זאת אומרת, זה נקרא עבירה לשמה. חז"ל קוראים לדבר הזה עבירה לשמה. מה זאת אומרת עבירה לשמה? ואיך עבירה לשמה מבטלת את הכתרוג של המלאק שאומר שהמצוות שלנו לשם, לא לשם שמיים. הוא בא ואומר, מה אתה חושב? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב? עם ישראל עושים מצוות לכבודך? הם לא עושים מצוות לכבודך. הם עושים את המצוות לכבוד עצמם. הכל זה בשביל האינטרס שלהם. הצדיק בא ומוכיח, לא רק שהמצוות של עם ישראל זה לכבוד השם, אפילו העבירות של עם ישראל זה לכבוד השם. זה חידוש גדול. זה כמו, איך יכול להיות, מה זה עבירה? עבירה זה דבר של יהודי אסור לעשות. איך יכול להיות שיהודי עושה עבירה, הצדיק בא ואומר לקדוש ברוך הוא, לא רק המצוות של עם ישראל זה לכבודך, גם מה שהם עושים נגד מה שכתוב בתורה, שזה העבירה, זה גם כן לכבודך. וזה דבר חדש. מעולם לא שמענו כזה דבר שיבואו ויוכיחו שגם העבירות שלנו זה לשם שמיים. זה צריך להבין את הנקודה הזאת. אומר רבני שכר יסוד מאוד גדול, רבני שכר אחד הצדיקים הגדולים לפני כ-150 שנה, קראו לו רבי מנחם מנדל מדינוב, והוא כתב ספר מאוד חשוב שנקרא רבני שכר, והוא כותב שם שהצדיקים יודעים לעשות עבירה לשמה, ובזה מבטלים את כל הכתרוג על עם ישראל. אז אנחנו צריכים להבין איך זה פועל. איך פועל כזה דבר שהעבירה, איך נעשה עבירה, איפה פה במגילה מצאנו שעשו עבירה לשם שמיים, עבירה לשמה, ואיך זה ביטל ולמה זה מבטל את הכתרוג של המלך.